Rashi's Vayayiru. The Medrash Pusach Reb Yitzchak Nafche Ksiv Mizbach Adomo Tasali Veleisu Ulov Udam Oysam Izbeach וזה ויכול לב אוילס ישלומם, נעימו לב בכל מוקם, אשר עסקה שמי אובה אליך וברכתיך. אבל הוא מביני שזובך את עצמוי, בוי קולשכן שזה שנעימה ויירו אילה ושם. מה פוש אבל הוא מביני זווח את עצמו. מי הלכו לשחוט פה? את יצחוק, לא את אבו מביני. איפה אבו מביני בדיוק זבח את עצמו? יספור שאינים בהג למטריים תמיה דמית כדחירה, מפורשם שתי שאלות ששואלים. שאלה ראשונה, למה היסקי נסוען הקיידה על שם אברום? למה אומרים שזה הנסוען של אברום? לא היסקי שאותו נסוען זה של יצחוק. כי בסופו של דבר מי הלך על הקיידה, יצחק הלך על הקיידה, בית מוישה, וגם זה צנדות, מי הוא מגזסן. ושמור עושה סנף שאילה ויזבורך. כפרש רשע, אך הדבורם, הם דבורם של ישמואל, ושיבי יצחק שימסר עצמו. אין שום. בייז, למה לא יסקי במיקרו נסוען עבורם בירקזדם? ואת נו דמנטם מדרושים, וסוות נשדמנטם דטוירה, למה הטוירה בכלל לא מזכיר את העניין של ירקזדם שאבו מביני? אומרים שהיה, אבו מי רק נולד כבר, סגרו אותו בחדר 13 שנה. אחר כך סגרו אותו בבית סוהר, אחרי שהוא שבר את כל אבוי דזרוס, עוד 10 שנים. ואחר כך זרקו אותו לאש, וכל זה לא מוזכר בתורה, רק מתחיל מלך לכו. אבל הוא עניין. הפירוץ הולך לתת כמה אקדומיס, שזה יסוד של כל החיים, כל אחד עובד זה ברוך השם. ואם אדם קולט את זה, זה נקרא שזובח את עצמו. כל הגודל מחווירו יצר הגודל ממנו, ידיע מה מזל. מי שיותר גדול בעבודת השם, היצר שלו גם יותר גדול. שתל צדיקה של אחרי זה היה צריך להיות הפוך. אדם יש לו מפעל, אז מי שמצטיין, מקדמים אותו. זה עבד דוזר, זה מי שמצטיין, מקדמים אותו, יא? מי שמצטיין, מקדמים אותו. אז למה הגודל מחבר יצא גודל ממנו? אז בעצם מה אתה עושה? אתה תוקע לו מקלות בגלגלים. היה צריך להיות הפוך. מי שעובד את הקדוש ברוך, היו צריכים להוריד לו קצת מהיצא הורא. לעשות לו קצת תנאים יותר. לתת לו רכב, לתת לו כנפיים, משהו, לתת לו זה. בינתיים יש לו עוד יותר, וירבו שפיק זוג נמצוות ארגד, נמצוות נשבסה. ויש שבעייך. כל הגודל מחבר יצא גודל ממנה. יש תוות שעברו כרמה. שמי שראה שיצא גודל, יכול ללמוד מזה שהוא יכול להיות גודל מחבר. ואומר יצא של עודה מסגברו לו בכל יום. נוח המאמה חזל שהיצר מתגבר, אתה יודע מה זה נקרא מתגבר? ילד קטן, הוא כמו זבוב, חלש, ככל שאדם גודל, יש יותר כוח, גם היצור מקבל כל יום כוחות חדשים. ולמול הקדוש ברוך הוא איזה עין יוכלו, ישנה עם הצוי פירוש של הצדיק המבקש להמיסוי, כל יום השלוף נוח עם היצור השנוף, השם לא יזבנה ביהודו, אבל הקדוש ברוך הוא ייקח ממנו את העזר לקאי בשנייה אחת. צריכים להבין בשביל מה קודם כל הקדוש ברוך הוא עושה לנו את זה.
אז הוא אומר, יש בעל הקיידה ששאל את השאלה הזאת, ובעל הקיידה עונה תירוץ, והפירוץ עושה מזה שלוש נקידס. דבר ראשון, זה הפוסיק, עשר לי איזה כנגדה. בכל אלה זה סתירה, אם זה איזה, אז זה לא כנגדה. אם זה כנגדה, זה לא איזה, והתורה אומרת לו, עשר לי איזה כנגדה. יש חסן, בסתחוסן, לא? אמרתי, כתרף נא איזה. זה כדי תורה, אבל זה גאי זן כנגדה, זה גאי תהלתנו חום למדיה ידן תוק. לא דחסני שאיזה. נא, די כנגדה, דו סדה איזה. איך זה עובד? פילה גאבטס. וזה כמה אינגרמן, זה לא מה שחלמתי שזה יהיה. דו סדה, זה כנגדה, דו סדה איזה, וסמגיתם. אומר הבעל הקיידה, יש שהאיסנגדיס הוא האיזה, לא. מתורה אומרת שהאיסנגדיס זה האיזה, אתה צריך לזהות את הפוטנציאל, אני תמיד אומר, שנמצא בכל איסנגדיס. זה בעצם האיזה שהקדוש ברוך הוא עוזר לך בזה שנותן לך את האיסנגדיס, הוא אומר שלושה דברים. א', שמולי האיסנגדיס זה לעומת זה, עושה לקים הוי ביטל לבחיר אסחה ואויניש. הרמח"ל, כבר אמרנו כמה פעמים, מסביר את זה בדאס אטפיניס, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשביל להייטב לבריאוב. להייטב לבריאוב, צריכים לתת לך איזה תפקיד, כי בלי תפקיד, זה מאן דוכל דלאב דלאי בוס לסתכל לבאפר. רגע, שיש לי תפקיד, עשיתי משהו, אז מגיע לסחר. איזה תפקיד נתנו לנו? נתנו לנו איסנגדיס, לעבוד את השם. האיסנגדיס הזה, לעבוד את השם, אז יש לך משהו שמתנגד, ואתה מתאמץ לעבוד, מגיע לך סחר שתאמצת. לא נכנס עכשיו שגם זה מה הקדוש ברוך הוא, איפה אני ואיפה זה נשאיר זה ל... פעס ששופטים, עשיסי דלסת הזו הביתה. אבל בלי אסנגדיס, זה למזה, הוא הביט לבחיר. קודם כל, אם לא היה לך אסנגדיס, לא היה מה לבחור. אם לא היה מה לבחור, אז לא היה שכה ואויניש, וצריכים לסיים, לא היה שכה ואויניש, זה היה מייטב לבריאוב בלי שום עבודה, היה בוס לסתכל לבאפה. בקיצר, בשביל להקים את העולם, כל איסנגדיס בעצם זה הקיים העולם. אין קיים העולם, אין איסנגדיס, אין קיים העולם. אז מישהו בא ואומר לך, תשמע, אפשר להשקיע פה דבר, ואפשר לשים את זה 100%, ואין פה שום איסנגדיס, הדבר הכי חלק, תדע שהוא משקר. למה? כי כל מה שהקדוש ברוך הוא בא לעולם, חייב להיות איסנגדיס. ומילא, יהיה דחוס נדב. the greatest of the children, every girl is the gelingst thing, but you know, when we see them together, they are in front of the gas. So, what is the melee to have, who was in school in Bais, he gave it to the Lord on the day after the day. יום שחר הצהריים, הבעל ואישה מגיעים, לא מגיעים שפצי נשתו, דו זיין השרייט, דו זיין ואף תטלן, דו מטבזם, שם אצלו זה הכי טוב שיכול להיות. זאת אומרת, כל דבר יש את האיסנגדיס וזה האיזה. אוי, זה מוסיף הפיורץ. לפי דברי אני במוקם אחר. הוי ביטל הטניק. יש מושג שטניק תמיד אין את טניק. דבר שאתה מביא לבן אדם מפעם לפעם, יש לו מזה תנוג. דבר שיש לו כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן. גייטה מרוז למחיישי, ובשביל שאדם יש לו תנוג מהסוג הדיברנו, תנוג מעבוד את השם, תנוג חני קיבס אלקים ליטויב, זה עצמו שכל הזמן היחמה אבל שם תקודש, שאני כמו מיקי שכין, שרוצה להיכנס להיכל המלך ודוחפים אותי החוצה, ואני עוד פעם נכפף בתוכו, אז נשאר איזשהו תניק. אחרת, אם יש כל הזמן בלי שמזזים אותי משם, אז חסר הטניק. אוי שלא יוכל לסבל הטניק, או הפוך.
שיוכל לסבול התעניק של הסוגל. לפעמים התעניק כל כך הרבה שאדם כבר לא יכול. ויפל כן. אם לא יברוצה ושואב שיהיה איסנגדס, זה כל החלוכס של טהר, איסנגדס, איסרחקיס, וכל העניין שיום ולילה קדוש ברוך יעשה, זה נותן את החיוס, קורץ וקיץ, כל הזמן יש שינויים, אז פתאום, כן מגן שפצין, אמן שגית אף החופש זימס, הגיעות, אבל אתה גם צוגן החופש, אתה סימגן על דנב, וכויף תאגית הזך, תאגית הזך, אחד הבעיות של היום, דברים כבר איבדו את המחיר, כבר אין פרייסליס, אדם יש לו, פעם קיבלת מתנה, בקימן, הקליין אוטו, אז כיף הקליין אוטו, מדוחרו זרפן, פסלו נרזג ריסות, נרזג ריסות, וגם צשתי באותו שם, דוסות השם, דף שגאי נזיך, מסרו זכים, אז קיין אוט נחש. זה אחת הבעיות של היום, זאת אומרת, ככל שאדם יש לו, מתרחק ממנו, הוא יותר נענה ממשהו. ככל שהדבר יותר זמין לו, הוא מאבד את החוש הזה של התניק, רוצים שקשים גשמק, עם קשים זכניש, על ההוט נשדות דה תניק. לא שומע? אבל הוא עושה מזה שלוש פה, אני לא יודע למה. צריכים, אבל זה אותו גדן, זאת אומרת, אם יש כל הזמן תניק, תמידה אין התניק, וגם הוא לא יכול להשיג את התניק, זאת אומרת, בדרך כלל שעשה וזה, אז הוא לא יכול להרים את זה יותר. יש פה כאלה שרוצים להגיד, להפריד ששתי אלו. השלישי מדבר עם האדם, מי זה ביטלה תעניק? הבדית שרוף אומר, רבוי שלום יש לו תענוג מהעבודה שלנו. מתי בא התענוג הזה? מתי שזה לא תעניק תמידי, אבל זה תעניק תמידי, זה יהיה כמו המלוכים. המלוכים יש לו כל הזמן את התעניק. מה כל המיוחד בבן אדם? הוא עושה דרפצח, אותו מהתעניק פנמנץ', הוא עושה דרפצח, אין ההייפצח, יותר מהמלוכים שיש להם זה זמין כל הזמן. זה דוזוג בדית שרוף מפרש שלח באיזשהו מקום. אבל בכל אופן, אדם צריך לדעת לא להיבהל מי האיסנגדס. תתכונן, זה יהיה מרץ השם. בחור נדבר עליי קצת יותר, אבחים באים פחות, אבל בסוף, כמעט לא. כן, אין לי צריכים לטבע איזה, אני חושב. לא, זה משהו אחר שאתה. לא, לא. יש תענוג תמידי ויש תענוג תמידי מתוק. כן, זה מה שאומר פה, כן. די מתוק, כן. אבל דברת איז, אדם לא לבהל מה יסנגדס. זה מה שרוצה להגיד לך פה. לדעת שהאיסנגדס זה חלק מהתהליך שהקדוש ברוך הוא הכניס. אני גם מוסיף לך שהסיפור שהיו קצת למור עיניים, שהוא אמר לבנו, שהנכד זה היה פשום שכנה מפביסט, היה איידם שם בצ'רנובל, והאברכים רצו לבנות שטיבל, ולא ידעו בעיר של למור עיניים איך זה יתקבל, אז שאלו אותו, מה כן, אז התחיל לבנות, ובחדו, לא ביקשו מאף אחד כסף, כי יהיה פה בלגן, מה זה, זה אינגמנצ'יק, ומחתושתי, וחמקי זה. אז סבא בשלום, כמעט שגמרו אותה בסמדיש, קורא להם על פשום שחנה, תפסיקו לבנות. שואל, תפסיקו לבנות, לא בונים, לא באמת. כך עמד מוזנח, באמצע העיר, כזה בית כנסת יפה. ואחרי כמה חודשים התחיל בלגן בעיר, אגנצה מחלויקס, איזה חוצפנים, מנגלת לכם, בונה בסמדיש, מה זאת אומרת, מה לך, כבר לא בונים, גרוניש גולף, זה פסטה מחלויקס, וקרא לנו פשום שכנה, זה עכשיו תגמרו לבנות את הבסמדיש הזה. עכשיו אף אחד לא רוצה להביא להם כסף, היו צריכים כל אחד למשכן ולטלסטפין, כל מה שהיה להם, בדקו אותה בסמדיש ביום הראשון, היה רק זוג אחד של טלסטפין, שלעבו אחד מהשני בשביל להתחיל להתפלל. שאלו אותה על פשום שכנה, בוס דוגבין, אנחנו כבר יכולנו לגמור את זה בלי כל הבלגן הזה. ראיתי שזה הולך חלק, נשים מהסתר גפס, נשדור. הסגרון הבלגן הזה, סימן, אז יצא גם אופן ריכטיג מבק. זה כל דבר שבקדישה חייב להיות את הכאבים, חייב להיות את האיסנגדס,
חייב לראות את ההתנגדות הזאת, שלא אימסגי ציג לטיק תויגה פסש. ממילא לזהות, הוא נאמצא טנצנה רקידה, יש מוסקים לסנגדיס, הוא נאמצא טנצנה רקידה, אוה, בואי נשלו אינם, הנה השם, הנה שמעתי שמחו, זה שתי דעות, השם שמעתי שמחו, וזה? וזה? יראיסי, השם שמעתי שמחו, יראיסי, הנה זיהיתי, זה לא האישה, זה לא השכן, זה לא המלמד, זה לא המגדשיר, זה לא המשגיח, השם שמעתי שמחו, יראיסי, הנה אני יודע שזה אתה, בשביל לתת לי טניק, תמיד אין את טניק, בשביל לתת לי שכר ואויניש, בשביל לתת לי שאני אוכל לסבור את הטניק. תוסיס הקדום האלף. הקדום הבייס, כלולה דמילסה, עוד לא גמרת הקדום האלף, כלולה דמילסה, לפי ערך גוידל הסוגה ועבדס, איזה לאום הזה. זה אתה צריך לדעת, אם חייבים עכשיו אסנגדס, אז תלוי איפה אתה נמצא, בעבודת השם. מי שמסך בעבודת השם, אז האסנגדס שלו יותר קטן. מי שיותר בעבודת השם, צריכים לתת לו אסנגדס, זה לא מזה, כדי שיהיה האיזון, כי אם אחד יהיה יותר מהשני, זה כבר אין את האיזון. אדם יהיה לו יותר החיובי מאשר השלילי, זה פשטי צריך. אדם חזום יהיה יותר שלילי מאשר חיובי, גם לא יהיה. קדוש ברוך הוא כל הזמן מעלה אחד את השני, ממילא דאבסטוויסן, פיגר רויד לעסוקה ועבדס, זה לא מזה, הוא סולקים. מה הוא עושה לך? נותן לך ביטול, מחשב חוץ, מהפך להפך, הקוטון לפי קוטנוי, הגודל לפי גודלוי, וזה המאמר של עבור כרבא, שומע גודל מחבר היצרוי, גודל מנה, זה גם עובד הפוך, אם אתה רואה שהיצר שלך גדול, תדע בגלל שאתה יכול להיות גודל מחבר, אמרנו בליל שבס, או זה קצת קשה למדוד, כי אור זה בחינה של אין סוף. החושך אפשר למדוד אותו. זה כל אחד לפי המדידה של החושך יכול להיות כמה אור יש לו. זה מה שאומר. לפי ערך, גודל הסוכה ועבדיס, זה ביטל מחשב וסחוץ. ולפי הביטל מחשב וסחוץ, כן סנאים ויגודל דבאסט. בכדי למה קודש ברוך עשה לנו, בכדי שיובו אלא איזו הניסקו לאל. בסדר. זה אחד. שתיים. איך יוצאים מהעזרה, זה עסק לא זז, מכיר את המשחק, אני אדם זה, אף אחד לא זז. החיובי, השלילי, עומדים אחד מול השני, מריק צריך נשת. אתה מגיע את החיובי הבסלח, זה שלילי אוכל, איך נזיז את העסק הזה? מדסגן, לא. במה עונה זה? ויגעת מייץ, אם היסנגדס בנפילוס או ביסנגדס, חז ושולם, ויהלט מדובנכו מייץ. זוג דפיורץ, יש מקום אחת ששם אין הסנגדס, ששם קוראים לזה אמונה. איפה יש הסנגדס זה, לום הזה, אוסלקים, זה רק מהחוכמה למטה, הוא אומר בפרש אחרת. נסמן לו את הפרש פה, כן, בפרשס תצווה. איפה יש אסנגדיס, נועה מהחוכמה למטה, ויסודו הבחינה פנה יש, דעות נדעו טוי ורע, אבל מאיתוי, לא יסייצוי הרו הזאת, שם זה עולם של אמס, שם זה כולה אמס, איך אדם יכול להגיע לשם? שהוא מבטל, סוגר את המוח שלו, עובר לאמונה, בלי הבונה, בלי הסוגר, בלי טעם, בלי ריח, אז שמה באמונה, שמה זה אוילם שכאילו טוב, ושמה יספודי כל פעלו, ומקימס דוינג מפני אש, שמה אין להם שום אחיזה, שמה אין את הטוב, ועכשיו זה עולם שכולו טוב. זאת אומרת, מה הווידה של אדם בעולם הזה? ספר פיורץ, אמינה. בשביל להגיע לאמינה, הוא נותן לך את האסנגדס. האסנגדיס, מה צריכים את האסנגדיס? שכר ואויניש, ביטל טאנק תמידי, וביטל, שכר. בשומה, איך אני עומד מול האסנגדיס?
רק עם אמונה אתה יכול לעמוד מול הסנגדיס. זאת אומרת, הסנגדיס מביא אותך למקום שכל מה שאתה רק תחשוב להתמודד נגדו, מיד יש לך כבר הסנגדיס סבור לפקט. מדף אובשטיין דפריזוק יענקל מילה. בבגן צמשיר. ידנשטיין אבטן. די יצחור, אז אני צריך קלטן דרוס, מתחיל גנגן איך נשפט שלופן. אז צריך שכן כוח, אני צריך פקילת פה תיק. ודי ידן איזה מסתום הלוח יש גיקימן. מה שאתה תרים את המחשוב על הלכת, זה לא מה זה, איך שוברים את זה? אתה סוגר את המוח, נכנס לאמונה, ושבורכי עכשיו נתן לי סיבר ללכת, הרגעי, ששתים, נשכון, אין אמינה שם, אף אחד לא יכול להתנגד לך. זאת אומרת שבאמונה אין את ההתנגדות, אז במילה לבניית... אין את ההתנגדות, זה במילה, אתה רק חיובי. איך נתבטל את המוקנידי שנתן? אה? איך זה נתבטל? האדם לא עומד באמונה שם כל הזמן. זה פשוט נשתמין לדעת. אבל כל פעם מביא אותו מחדש, וזה בעצם הספרסם מסוים החדש בתי בכל יום תמאס הברישס, כל יום מביאים אותנו לנקודות אמונה חדשה. ותשים לב, כל יום קים טינטרפס, הפריש הזך, מעלה, אנחנו לא חושבת הרבה אנגלוס. פבוז, אחרת בשום מה ברות היום הזה. כל יום יש לך הפריש שגדנק פנמינה, אז זה היה כדאי לברות כל היום הזה. אבמי נזר, מנפילוסוי בסנגדס חדשונו, ואיקה היא על ידי אמינה גדולה, פשיטה, בלי שום טעם מסבורס כלל. למה? למה אני לא יכול לבד? נאמר לא זמן, אחרי בואו להפגיז כל מה שאני יודע, מה שהרבא אומר פה. הכל נעלם. כי באויסה סוגה ועבדה שהיא סיכווה, ידחדו ההסנגדוש לי כשנגדוי. אז כל פעם יש לך הסנגדוש כנגדו, אז איך אתה תצא משם? רק באמונה, כי באמונה שם אין הסנגדוש. לכן ירא להסחזק במינה הגדולה איפשיטו בחוסקו. עכשיו הוא אומר גם את זה, אתה לא נותן את זה. מי נותן את זה? קדוש ברוך הוא עוזר לך באמונה. זה הפרש ששופטם, מי את נקיד את סמינוסי בויסבורך, גם כמית איסבורך. אז מה אני כן עושה? תהיה מוכן לקנה, עד איפה שטייסניש, דקנסניש, ושימי בס, איזה רי, הקדוש ברוך ייתן לך את האמונה. אבל אם אתה לא מוכן, דקן יו, ומה אתה מוכן, זה ונשברים, וזה עוד פעם, ומתחזקים ונשברים, ומתחזקים וזכרים, וזוג תראה, ביס צן, אז אי גנדפי, גווינסטה דמוכום, דמוס גייסטרוסים שיהיה. זאת אומרת, אם אתה רוצה לראות שאתה יכול, אז אתה נלחם ואף פעם לא יצא מזה. אבל אם אתה מסכים שאתה לא יכול, הקדוש ברוך הוא פתאום הוציא אותך מהמיטה, ויש את הלן, שודקין טייפ דונצוויינן, וסתית צריך גם צזח, איזה שהקדוש ברוך הוא, איזה לכל אודם בכל יום נגד היצהור, בהשפעוסו לאודם עצו המינה הזו. לסחזיק בו יסבורך, ועל יהודה יוקם, על משענתוי. גם אמינו עושה בו יסבור, גם קנית יסבור. אז מה אתה עושה? פונשת. אתה צריך להסכים למהלך הזה. אתה צריך להסכים למהלך הזה שזה לטוב אותך, ההסנגדות. ההסנגדות זה האייזה. למה? 1, 2, 3, הוא אמר. אחר כך, כשיש לך ההסנגדות, אתה צריך לזהות שאתה לא יכול לצאת מזה רק על ידי אמונה. וגם אתה צריך לדעת שאמונה עצמו, הקדוש ברוך הוא צריך להביא לך את זה, אז הוא יכול להביא לך את זה. אבל אם אתה נדמה לך שאתה יכול, או שאתה מתעצבן על ההסנגדוס, יצ, שטסט מחכת זה טוס, אז אתה לא תגיע לשום דבר, אתה צריך להיות מודעות לדעת שההסנגדוס זה חלק מה... לזהות את הפוטנציאל שיש בהסנגדוס. ולזהות ש... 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 שרק אמונה יביא אותך שמה, ומי לעשות, אמונה יביא אותך, אז ממנה אתה יכול לקבל את המתנה שקדוש ברוך הוא יצא לתת לך את זה. וזה היה מיוס מביא כמה פעמים מהאורך לחיים, ששאלו אותו, האייצף אבוידס השם, תגידו, תחנו עם את שיפלס. למה? יצא שהוא למסגב בכל יום, אלו מול הקדוש ברוך הוא, איזה אין, יהיו חלוי. מה בעד בואים שם לעזור לי?
אתה מסגור, אין אני ויכולים לודם מודרכת, אני לא יכול לעזור לך. אז למה הוא לא עוזר לי? כי נדמה לי שאני יכול לעזור לעצמי. אבל ברגע שאדם יקנע ויסכים שהוא לא יכול לעזור, אז הקדוש ברוך הוא יעזור לך. אז בוא עושה דעייצה, אכנוע ושפלס. הפיורץ מחדש פה עכשיו, שמה זה אמונה? יש כמה הסברים, כולם כשאומרים מאמונה, אדם צריך להפעיל את הסוג שלו ולהגיע לעוד כמה שהקדוש ברוך הוא מחיה כל דבר ואיך שהוא נמצא, שום דבר לא חד אותי וכל נמאסה ברישס, וזה לא משהו חד פעמי, זה לא אלא מה שאין דבורך ניצור בשמיים, כמו שאמרנו מה פולסים, מה חשמל, ונזוך מסבוינו את הבן אדם מפסורי, איך זה לקאי, זה יתשמע משך שעה נשומע, זה סוג אחד של אמונה, זה אמרנו לא אלא מסעד עוד נשבוכה של מוקים. אבל אמונה, התכלס שהפירוץ רוצה להביא אותך לשם, אתה לא מבין, אתה לא משיג, און כאן טעם, און כאן ריח, זה אמונה שאתה צריך להגיע לשם, זה עבודת השם. כי כל זמן שאתה נמצא ועושה לך חשבוינס על חשבוינס על חשבוינס, מחתה לי חשבוינס על קייג נוחת. אבל ברגע שאין לך חשבוינס, ואין לך הבנה, ואין לך השגה, ואין לך כלום, שמה מספורדי כל פעלון, כי מסדוינג מפני אי. זאת אומרת, אתה חייב להתחיל. ושבו יסו, אומר, איך אומר הרמח"ל, ושבו יסו, ויודעתו היום, אתה צריך להתחיל עם כל הידיעות שלך כמה שאתה יכול, או בסוף השבוע ישראל לבבך כאשר מי אלקים מהנורים. אתה לא מבין ולא משיג. דוסיס פרק א', זה מגן, זה פרק ב', זה יתירס, קישיס, צדיק וטוב, לא צדיק ורע, לא. זאת אומרת, חייבים לעבור את המעברים. אם חייבים לעבור מעברים, רגע, השאלה שכולם שואלים, למה הוא יכול להתפלל ואני לא יכול? למה אני רואה שהוא לומד גשמק ואני לא יכול? למה? זה שנקרא ששינו נגמור, כי שצדיק וטוב לו, צדיק ורע לו. הוא טיפ ממדי. ידע פירוץ מזמם, זה אין ונק, זה לא סבן. שערי בויך ליבס השם יודע לפעום הישנק דזה לומה זה של הסוגה ועבדס שלא יכל למד בו לא יכל כימן פילוסה בו איס ישנק דזה לחזי כמינה כניסקה לאל ומילה מגדם לא יפיע למקוסה להורה אוי להייטה ואו שם הולכם נפתולה וידי אוי ססיבת איסחזיקו ימינה, אוי שאיסנגדס עצמו לא יתוכלו לו בפרח כל כך מחמס היסיים אוי אוייני, הם עצמו סיבת ירס השם ביטל התאו וזה מינס הקויסביס. אומר הפיורץ, זאת אומרת חייבים איסנגדס, ויש בעיה עם איסנגדס. האיסנגדס מגיע, אדם שוכח את החשבון. כי אם טען מישהו מעליב אותי, ככה בלי שאני יודע, זוז, הגייט גס, אסף לי את המבק דה קפליץ', הגדנק נשבוס מתגלת מוצא שבת. עוד שולך, ואישי פתאום, בחפתא, אתה גם צבגס נמחש, בוס, רגע, בוס את מגשמית מוצא שבת. אז הקדוש ברוך הוא לפעמים נותן לבן אדם עזרה. שכל הזמן תיתנו מפזוויידו, הגן צצת, משהו שקרצתם, הגן צצת, מכיר אנשים שכל הזמן בודקים סגי שטב, זה הייתה פסעזת, הגן צצת. או שהוא נכנס לכפייתיות, או שהוא מזהה שהקדוש ברוך הוא עוזר לו. מה הוא עוזר לו? תהיה בהיקון כל הזמן, יש אנשים נבח שבאמת זה התחיל ככה. אבל אצלי ברוך השם, הקדוש ברוך הוא רק רוצה להגיד לי שאל תהיה בטוח בעצמך, אני צריך לעזור לך. זאת אומרת, הוא מחזיק אותו על אמונה, על אש קטנה כזה כל הזמן. הוא נותן לו כל הזמן, אז הוא
können gedenken. Ja, der Bein der Kudisch, der Weige tun, hat zu, der ganze, jetzt keine, sche kol azman, akus boche schumer lehm, mishtei sibot. Alef, she emuna yeh zmina, ברגע שזה בא, הוא שולף את זה, אין סזדו, וגם, ההסנגד שהקדוש ברוך רוצה לתת לו, כן, שזה ענה קלנר, אבל עד שזה פסט מינון פנדמינה, דרך שינדו, דווקא יש לו מה זה הגרויס מינון, לא מה זה אינה רדיק. שאני בואי חן ליבס השם, ידע לפעומים, כן, הסנגד זה לאום הזה, של הסוגי ועבדס, שלא ייחל למד בו, ולא ייחל כמין פילוסוי, אם זה יבוא פתאום כזה דבר, ולא עמד בהיקון כל הזמן של אמונה, אתה פגש נמחש. אז בגלל זה, הקדוש ברוך הוא מקדם לו לפי אליהם הקרוסוי, להורה, או להייטב, כל אחד לפי מה שהוא נותן לו כל הזמן, שומר עליו, ואז הידי אויסי סיבה, שהוא נתן לו, אז כל הזמן הוא נמצא בהיקון של המינה, מתי שזה בא, אופס, הוא שולף את זה, הגפין צריכים לזכר, עתית נשיג, הגן צנטוק. יש אנשים כל הזמן, אין להם אף פעם כסף. והקדוש ברוך הוא פשוט מזכה אותם, כדי ש... אלו כאן הלב מדי מינה. יכול להיות עוד מעט הוא יגיד שזה שאין לו כסף, זה עבודה שהוא רוצה. אבל זה אנחנו לא בוחרים, הקדוש ברוך הוא בוחר למי... איפה שייתן את העבודה, ואיפה נותן לו את החיזוק בשביל להגיע שתוכל לעשות את העבודה. אז פה הוא מדבר קודם על החיזוק. צדיק ורע לו, צדיק וטוב לו, הוא נותן לו את החיזוק כדי שיוכל להגיע למינה, או שותן לו את החיזוק, או כדי שהסנגדס עצמו, אותי שצריך להגיע, לא יתיכלו לו בפי הכל כך מחמסה יסימוני, למה? כי הוא עצמו כבר עובר, יסיבס יסיבס השם טב, זה מיניס קרויבס, וזה כבר משלים לו את הקשר שלו מהרבון שלו, אם דווקא שנשבקים את הסנגדס מתעזק, לא יסה מונה. הבחנו עכשיו פה כמה דברים. א', אחי ידיסייני באמס, שהאיבה ידביס רחקס מאיתו יסבור החורה ומה ממובס מייסירם. בכל ספר פריאוריץ מה זה צדיק ומה זה רושה. צדיק זה בחינה של קשר בוירה, ורושה זה אדם ששוכח מהרבן שלהם. ביות שהקודש ברוך הוא רוצה שהצדיק לא יתרחק מהרבון שלום חז ושום יכנס לבחינה של רושה, איזו מילה אחי, דסיינה באמש הווירה, מה זה הווירה? זה הישרחקס מאיתו יסבור חורה עם היועסם עם מובס יסירם, כי היסירם זה עוד הזדמנות שאת יכול לקרב אותך, איך הוא שמע, הדבר היחידי שאדם מוכן להוריד מעצמו, לפנות אליו יסבורך, זה רק מהכאב, כי בלי הכאב אדם לא מוכן ערוץ גן גרונשט. הרי היסירם והמיסר, זה נחשון דמיריק פנדה ויירס, זה נחשון דפייס פנדה מקה. ומילא ידוע שהמקה עצמה זה הווירה, גריע מייסיר הרפיה, זה שרופא אומר לך שצריכים לעשות ניתוח, יש אנשים מפחדים מהניתוח, בשביל מה הוא מפחד מהניתוח, הוא צריך יותר לפחד מהמחלה שיש לו, מה שהניתוח, זאת אומרת היסירים, שזה בעצם הניתוח כבר, זה כבר הולך לרפות לך את המחלה. ומעט הוא צדיק ורע לו, איפה שלו עם השערו, ויסירם, נגיד, התוספת שנותנים לו, זה טויבוסוי. זאת אומרת, כל אחד יש לסנגדס. הצדיק וטוב לו יש לסנגדס, והצדיק ורע לו יש לסנגדס. והוא, הקדוש ברוך הוא הרע לו, יוסיף לו, הסנגדס על הסנגדס. כדי שיזמין הימינה, כדי להריד לו מהמינון של הסנגדס. צדיק ורע לאף שלו, אם יש ערו ויסיר נהם וטויבוסוי, לפי אסמקוסוי, שיעבדוסוי וסיגוסוי, איזה לאום הזה הפוך, כדי שיוכל לעמוד עם האמונה, אם לא היה לו את התוספת הזה, הוא לא יוכל לעמוד, אולי, היא באויפש לא יוכל למד נגדו, איבנופלוי, לא יוסיפקים, הוא לא יוכל,
אם לא על ידי היסירם והדלס שיש לו בתור עזרה, שזה כבר מתיש כוח היסנגדיס, שאתה חי בין קום אמונה, ומתי שזה בא, אתה תוכל לעמוד בזה. וצדיק וטוב לו, זה לומר זה, כנגד צריך לעבדוס ודרך הליך. אין צורך חיזיק היסירם. מספיק לו היסנגדיס שבא, והוא בתוך עניינים, הוא יכול בלטום, בלי היסירים הנוספים, הוא יכול לעמוד נגדם. איי, בוא, למה אני ככה והוא ככה, כמו שהוא שאל קודם? למה הבחור הזה אין לו מה שיש לי זה כל הזמן? פרוס דריק תסיים, נישט? ידעו ושאים שימבר יוכל לשאר, דוס קמליש, מה סגזן, מי יכול לעמוד ישירות מול היסנגדיס, ועד אף הוא אבסל עזרה צד היסנגדיס. שהרי כל אחד ניח ומחיפוש אשר יוכל. אבל לפוניו יסבור הרגולה וידיע, היועצה יחד ליבם המי במקום מסרם. וכן אומר רבי סיין נזל, על גודל עני אשר בלוזה בן פדוס, שהשיב אלוי, ספקי כמה שמי, אף ידי חזו אסבריא סוי נמס מחודש, אילה יסרמה בשעת הדמזוין. ובלוזה בדס היה מאוד מאוד עני. אז אמרו לו, אפילו שאנה רוצה לצאת מעניות, ענו לו ספקי כמה שמי, אפילו שהקדוש ברוך יחזיר את כל העולמות מחדש, ויברא הכל החדש, אני לא בטוח שאתה תיכנס למקום של פרנסה. למה? כדברני. שנגד הסוגס ובלוזה בן פדוס ועבדוס היו צריכים לתת לה הסנגדוס. אז מה זה הסנגדוס? אני אעשה זה שהיה לו. זה היה הסנגדס. אם אפשר לעמד כנגד בלי יסין, או אפשר לי, אם לא ידע יסין ואויני, איזה מילו חייב את זה. אז מה אנחנו נעביר בזה שאנחנו נפרק את כל העולם ונקים את זה עוד פעם? הסוג שלך צריך את הסנגדס הזה. אומר בגזית הזויה. הזויה אומר, בפער שזוויה ישב, וישמע ריבן ויצילהי מיודום. ושתיתס מיודום, למה לא כתוב וישמע ריבן ויצילהו את יוסף? ובית, מה הוא הציל אותו? הוא זרק אותו לתוך, במקום שיירגו אותו, הוא זרק אותו לתוך בור של חושם והקרב. חושם והקרב גם יירגו אותו. אומר, אז זה הקודש, הוא עשה חשבון. פה השיפטי קור, שמבלייבי, זה המגנים את ההנטרה על השכם, ולא שיר שם האבן שלא הפכו אותו. אז כזה קליים ציגי יוסף דו, הם לצאת פני מגונש בלה. זה מילא, אנחנו לא רוצים, אני לא רוצה לתת אותו ביד בלבחיר. שאין כן, הנחושם והקרבם, אין להם בחירה. ואני בטוח שהזרע עבור המיסטר ויאנקר שנחושם והקרבם לא ישלטו עליהם. איזה מילה בוא ויצילי מיודום. הוא לא יכול להציל אותם לגמרי מהזוהר. כי אם אני אבוא להגיד, תשמעו, זה לא ישמעו לי בכלל. ואני אגיד להם, תשמעו, בוא נעשה את זה בצורה מסודרת. למה אתם צריכים? בוא נעשה את זה זה. זה הם יקלטו. וככה, והוא היה בטוח ששום נוחז ושום עקב לא יגע. פיתו זה זוהר הקודש, אם ככה עדיף, אם אדם יש לו ברירה, שם ישמו, שלא נדע מזה, לפעול בידי אנשים אחרים, או לפעול בתוך מקום של, לתוך מקום בעל בחיר, או לפעול בתוך אנשים שאין לבעל בחיר, עדיף הולך במקומות שאין לבעל בחיר, רואים את זה בשואה, שקורה. ‫לראות כל היום עליזה, ‫על השישים של רב חיים שטיין, ‫לשם רב חיים שטיין, ‫אתה אומר כתוב, ‫אז היו זקס חורות, ‫אתם שם רב חיים. ‫המשך זקס ביליות, ‫שירים ומבחים הגן סיצר, ‫אבל אתם רואים איזה פלוף, ‫אתם טלס, גבין הסביר, ‫על איזה סריבי גן, ‫אז אתה סתקן, ‫בטר לזכן, ‫עוד תנות מכל מיני מניפת, ‫מוס מגדף מחלת זן, ‫צמגי תפקיד יש השם, סביש, ‫מוס מדפתי, ‫מגיזי מדף לא יפן, זאת אומרת, תמיד היה, זאת אומרת, זאת אומרת, אם יש לך ברירה,
למעשה על ידי בעל בחירה, או לקפוץ למקום שזה בלי בחירה, עדיף לך ללכת למקום שבלי בחירה שבן אדם, מאשר ללכת למקום שבחירה. רגע, אבל דקה זה רגע... כמו זה. אוי, בגבי זה דקות, זה דקות, זה מה משרן שמלבוך, מוסו, לסביעה, סבלה, מעשי. זאת אומרת, אף אחד לא עושה פה שום דבר לבד. אם הוא נשים את מלבוך, הוא רוצה לקחת אותו, הוא ייקח אותו גם על ידי נחוש עם הקרב. מלבוך לא רוצה שילך, כן, הוא תשיף תקלו שתי המפניקות. הקושבורך לא רוצה שיוסף ילך. אז מה זה החשבון ויצילי מיודם שהזוהר אומר עדיף לשלוח את זה במקום שאין לבעל בחיר, כי בעל בחיר יעשה מה שהוא רוצה, ממתי בעל בחיר יכול לעשות מה שהוא רוצה? אנחנו מאמינים מהידם לא יקבור מלמד, אלא אם כמחיר זה מלמד, המשליך הנמוקה. אז מה קרה פה? פתאום הם יכולים לעשות מה שהוא לא רוצה? יש השגוכה שקושבורך היא כללי, זין גיידור, גיידין, כלל קיץ, חורף, גשם, יש השגוכה פשוט, כל אחד, משגיחים אותו פרוט ופרוט. ומה זה תלוי, מי נכנס לתוך השגוכה הכלילית, מי נשגח לתוך הפרוט הפרוט, תלוי בדריקות שלך. או שאדם יותר, זה עזור בקושבורך, זה השגוך את הקושבורך הולך איתו, זה יותר אינדיבידואלי בשבילו. כל שאדם חי, שפי צרודו עבר, דרוק, עיר בנו, דרוק, לפני מילה, אפילו רוצה שלו גם צריך, מהלך, זה היה שלהיות באחדס, אז יש חבירה, אז תמיד, אם יחד בחבירה ובדריקוס, אז כולם נכנסים מתחת לשגוכה של האחד הזה, ושתיים. ומאז בזה חי. יוסף הצדיק, ריב פחד. אם ריב, יוסף דחם, והיא השמש יוסף. מה זה היא השמש? אצל יוסף לא היה בצוהר, איך אומר, הבנית של רות, והיא יוסף בבית ססויה, והיא השמס יוסף, והיא בבית פטיפה, השמס יוסף, אז זה שגמי כאן פטיפה, שגמי כאן אישס פטיפה, לא היה פארוי, שנשתו כאן אחים, שסגרו נשתו, אך אל שזה בואים שם הכל זה נכון, ואם ידע את זה, שימו מכניס את יוסף בתוך הבור, עם נחוש ובקרב נחכן של יוסף, זה שזה המהלך לגוגי. שום נוחש ועקב לא יכול לנגוע בו, למה? כי יש בו השגוכה פרוטס, יש לו השגוכה לפי הדבקוס שלו בעבון שלו. אבל אם השיף בכל אוסטן מהסמאל חוזר עם התנגרם, נו, הכם פעלי הנבחש, נסתון במים, עזי זה נבוס. אני יכול לאבד את החשבון לשנייה אחת ולחשוב שזה הם. ואז ברגע שהוא מנתק את עצמו מהשגוכה פרוטיס, אז הוא נותן להם את הכוח לעשות לו מה שהם רוצים. כי יוצא מהשגוכה פרוטיס להשגוכה כלוליס, והשם ישמו מה יהיה פה. אז וישמע ריבל, ריבל לא ידע, נכבה איזה חשבי השחק לבוכל וזה בציור, מה אני יודע אם הוא יכול לעמוד מול אחים כאלה שימן ולייבי, שיעמדו מולו לעשות לו כאלה דברים, אז אם הוא לא בשנייה אחת יאבד את החשבון, ונצאי גילד עם כוח, אז אייזה כאן שואל לזה. זה אותו דבר בו, הצדיק יש לו את ההסנגות, זה לא מזה. יש לו הסנגדוס על ידי בעל בחיר, את הקושבורך ששלחנו, יש לו שכן, כל פעם עולה את המדרגות, הוא מקלל אותו, הוא דופק לו על הראש, הוא מפריק את המזגנים, שראי טוב מנבזן, כינס תיצח, יופ! הצדיק לא יודע, אבל בן אדם הזה,
חלמות מול ההסתייגות הזה, וכזאת יודע, את החץ, הצדיק הזה אין לו מספיק, הוא עלול לאבד את החשבון מיד, אז בוא ניתן לו מינון קטן של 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 הסתייגות, שלא יעלית מבחיר. משהו שעשה סדור, זה הרי שזה... שואל, אז כל הזמן שראה את הגול. אז ממנו הוא הרגיל את עצמו בתוך המערכת של אמונה, אז מתי שהבעל בחיר הזה מגיע, זה עוזר לו מצד אחד, שיכל לצור גול, ובצד שני זה גם מוריד לו את המינון של הבעל בחיר, כבר נשלים כבר את אמונה בתוך זה. נוסייס הקדוש ברוך היא עוז גרח, איך אמר הקדרינו ראה שאש בוער, כל העיר רץ לראות את המחבר, שהוא גם רץ לראות, ספרו אותו, אנחנו פוסלוים את הרבה, זאת תחקיק ממלוכים ושרופים שומרים, שלא יסרף העברי גשפנדו, גשפנדו, כסם אחד מיותר שלא יסרף, שומעים פה, זאת אומרת אני צריך ללחם עם המוח שלי שהקדוש ברוך הוא מנהיג את הכל ואף אחד לא עושה פה לא, אפילו האש, שאש הוא לא בעל בחירה, רק הקדוש ברוך הוא נותן על איפה שאש ילך ואיפה לא. והוא את זה פה בשמיטה, כל פעם כל אלה ששמרו על שמיטה להסעדות שלהם לא הגיע, ואחרים כן הגיע, לא עושים הנה קיבוץ השמיץ. מה נסוען הקיידו? הנסוען זה לא להביא את יצחק על הקיידה. כמובן זה נסוען, אבל זה לא הנסוען שהקודם ברוך רצה פה. אז הפרסמס מסביר. אבל מביא מעל הניסיונס ומחשוב את מבר המס כל הניסיונס עד לקיידה היה או במס או בדיבר. עכשיו הקדוש ברוך רצה שיהיה ניסיון במחשוב, ובואו נראה עד כמה הוא מוכן ללכת עם הרעיון הזה לשחוט את המס אבל לא נגיע לידי מס. אז מה המחשוב? איזה מלחמות במחשוב היה לו? זאת משומר בבא. אה, שפונה אחרי סיכוס, אחרי הקיידר, עצמי, אמר, וזה אטומה, כך נסבין את כל אח של הפרל, לא תשאר להיות פה, אני מבובה לגמרי, בוא נשאמור סוצר, בוא... איזה גרם ביזיץ. יצ, הייתי צפה עם קשיץ. ששיני רוצס לבוי לי אסבורך ששויש הכפיר חז ושולם. אז באנו בעבר, זה הדור שאנחנו נמצאים שאנשים מסתובבים ואיזה שבו זה דין עבו זה המפיל מתקשס הם מכן זה חשחלטן דורת נשם ישמו מגרי צריכם ולוקסים את דוסן ברוסם ואין להם מכנסים גמצים ונפק בגמצים תן כל הקישס שיש להם צדיק ורע לו. להפך מהאורי. אנחנו נסעתוי, זה לא מסתדר. נסעתוי, אומר, דוח כל, אני נסעת, נשמע לכם בי, כמו אני נשמע את תשמי, בצורי של נסע, והפעת את הארץ, אם דבר על הצדיק איזם בית. עושה קישיס, אמינס הקויזיס, אז זה לא מזה עושה לקים כמו שהתחלנו בתחילת השיעור. נגד כל דבי כוס הסוג הזה אמית, זה ברחבוס, דאַפער זאָג שטונג צנטויט קמאמע ראַשע איז לאנוחס היי אור מיט קול אור מיט קול לפי אַ מוזיק די לוסוי אַ הויס מא פלוסוי אבער מזין איי חומאַד בקול אַ מסוי נסוי דו וואָל גיל אַחר מין אַ באסוק איז דאָ גבול אַ ניסבור שיימע מיט פוס מאַ מאַ באַטחלא ולא יותר מהסנגדיס. הסנגדיס, הקדוש ברוך הוא בוחר לתת לך הסנגדיס. אז אנחנו נסיים, יש פה עכשיו שלושה סוגי הסנגדיס. יש הסנגדיס לא על בעל בחירה, יש הסנגדיס על די בעל בחירה,
יש סנגדס כל אחד עם היצרות שלו בתוך. יש סנגדס שפתאום, אבל מזוק הוא הולך תות לו, שפתאי, אתם גם צריכים פה שמאל, אמרת לי שאתה נותן לי בן, עכשיו אתה לא כיף לי, אתה פה אחרי על כנה. עושה דנפקים יש. מתי שיש לו מישהו שלא בעל בחיר, שיש לו משהו ביד, שמחיר, נגיד, שואל את זה, שואל מה שם, שואל העם, זה נכון, נכון. מה, בין בי, לס, בין חויץ, בין מקס, הוא מפעיל את כל מה שרק תאמר לה עד עכשיו, רגיד, תתאר את השראי, תאר, תגלות, רוב, ואחרונס, תרצה. בא בעל בחיר, ואף אחד לא חושבות, זוהי כזבו, מה אתה יודע, כל התאה במה שאתה עושה איזה כל ואין יותר טוב מזה, והוא לא יכול לעשות ניתון סתום על יש איזה טובה שאתה עושה, אין סיפור הכן יש עוד שתיים לפני שבוק את זה, כמובדים את עצמו לעבוד את הכל ופה, כשיש לו סטירס זאת, אני לא תומך גם במלכיר ולא במלכיר, רוצה מקום משם, אל! וזה הייתה שלא יכולה למשף עניין, סליחה, שתי הייתה שמרות. אבל לא עומד במילה שלו. זאת אומרת, זה מראה לו את כל האבונה שלו, והקודש בורך. שמה הוא צריך להתחיל לעבוד הפוך. לא שאני אקרח לבין, הקודש בורך. ככל שאני מנסה להבין את המהלך, זה עוד יותר חתיקה שלי על השוואר. אני צריך פה לסגר אותו. שפיינש, מאמור איך נרגס מכאן ביד, כשבור אותו בניסוף עם גבול, אין הגיף, בין המשיג הגיף, יש פה איזשהו מהלך, אני לא יכול להבין, אני צריך לסגר. שמה הנסוען הזה הוא יותר מכל הנסיוניס. כי כל נסוען אני יכול להפעיל את המערכת הסברה ואת המערכת החינוך והמערכת המזייסבת ובשביל להיכנס עם שטיפריש יש בלטן, בלטן מסביר כל אדם רוצים שימסור את נפשו רוצים שיקפור בלכה יסלול אין כזה דבר, אפילו אדם החילוני ביותר פתאום נפתח לו ונשפרים כנפייר הוא זה בשואה, אנשים שהוא דוי לזה שגוון גוינג' אמרו להם אתם יהודים, מה פתאום? הוציאו סייפה טוי להם לשולחן או אמרו להם תדליק את זה, לא יהיו מסוגרים את זה למה? באותו רגע יש את הנקידה הפנימיס שזה שמור מהאובס הגבורי שברגע שאת רוצה לנתק אותו משם פתאום זה יוצא כזה פרץ מים רב לא יכלה חבס אהבו ושום דבר לא יכול לנתק אותו ארגי צשפיני לפייר שואל הבא פניה נוז למה הוא לא יכול למצוס פשוט עם שתי עושה עניין? פניה מזוגע הוא עושה פזיש פסח שטלנה דוויתו משפיני לפייר הוא לא יכול, מה פתאום כן עוד שם כן יכול שם הוא לא מוסר את נפשו זאת אומרת, שם נדמה לו, כן זה העיד הזה, איך אומרים, פעם היה נסון, לא נתנו, אחר כך היה קשה, היום נדפני, שכן זה העיד, עומדים לו, ומה צריך? זאת אומרת, הוא חי שלא צריך בכלל את זה מלך, הוא לא מפעיל את זה. אם הוא היה מפעיל את המסיעס נפש שלו, לכל דבר, הוא יכול לעשות את זה, וראה, מזאת נדאיך, אני אמרו לי, שאל מישהו למה לא למד תוירת? מה אתה מתפנס? הפיש. איך אתה יודע לתפוס דגים? אני שאתה לא מתפוסס. זאת אומרת, אם אתה רוצה, אתה יכול להפעיל את המערכת שלך, איך אתה מתפנוס? פינק בלנה, כן, יש אלה מה, איזה פעיל את הדמרוצמי. פה, זה הכל מדובר. לא דבר על בחיר, אין דבר על בחיר, רק אתה צריך להפעיל את הגדל שיש שבו יש לנו, לא מפחד פה פתאום הוא צריך לרחבות את הכל הוא עושה שם שוור ושפרינגן מפייר עליו ושפרינגן מפייר עליו, ואי שחגי דחב כאילו של השם איך ואי שחגי מחזה עצמי לתנון, איך ואי שחגי שזה עצמי לבוא נשאר, ואי שחגי שזה עצמי
kim es le kim as es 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 ja jetzt am dort mit dem kim es schem kim tut kein kim de schon nei aber bo geht der gang to oma der sag mein aber wo ist mal da der ing nach mam schzar es doch nicht schech geht doch warte ding wo ist schon und das hat sich geschlungen her hin hin her er mal zu gott aber und er geht jetzt in kim es meist doch jetzt und du bist noch schwer wie denn schon Das ist nur die Menschen, halt noch eine Säule. Der muss mit dem Beschäfer, lass nicht den Mensch stein dort. Weil das ist ein Platz, ja, Mensch, keine Stein. Das sucht er zum Sof. Zum Sof in der Beschäfer, den mit Galle sein. Weil das sind nur zwei Tage. Das sind Tage, muss er retten, perik, jetzt gehst du kannst, retten die Inge von Arztnis, was ein Mensch darf mir eure sein, und keine Kelekei, was er kann sich schlucken an den Waffen. Bitte du, die Gere sagt, was gilt von dem, Gere ist gut alle, das Leben unverstehen, und wenn ich lehne Kachai, der Bus, ich muss sich alles verstehen, die weiß, du beschäftigst, das vermacht die ganze Sache. סוף פירט אוס, אז זה גיל דאחנוה, את זה בשפט סם סוף גיל מהגדנק, שיוכל לסתדר את הדבר הזה. זאת אומרת, לב ידע סקונדה מדיין גדנק, סם סוף גיל דה בשפט דה גדנק, אבל המן ציפ ממשך זה, אני בן סלצ מסבר, דה עובדי אחנוה הוא סגיד, דה מסיס נאו שהוא סגיד, בקים תרקאי לזו כן הבקים את דנאי הסוגה, איך זה מסתדר שלושת השלבים האלה. אני רוצה לנו. צדיק ורע, להפך מן הרוע, ומצלו קצתו ישר כשם מינוס הקויזוס, זה לא מזה עושה לכימי כל דבר, כדי עושים את זה מיצו לכמוס, כמה מרשת, צלנו, כשוי, הוא לא מקצוע, הוא לא מקצוע, אבל עבור מביני, הוא לא רשום, עומד בן עשויים, לא הרח, המינה, ועשו את זה עושה, שבו השם מיקוף, ומסחזיק באמית לזה, מינה, גדוי לאחוז, מרצוי מהפוש את הסבור, כי לא עם מחשב, לא יסוב מחשב, הסבור, ולא ידרוכם, דרכי, אין מיי מי איז דור אב איז דור מאן איך וויל זיי קלאו דאס צו ביז דיי גאלט מאג איך טרוף קאל ער איז האמ איז דאמע מיט דייז בוכן דויב איז ער מיט איז קלאו קאל דור מאן מיט בוכן האק מע מוק מע איך האט הויד בליש שין את מיר חז שו שאין מיר מן דור זיי שאת לא מאן איז דער שחר זיי קימיקן באמור איך גאס קאחה קול בוכן מיסאך בוכן שאין שם אסור יכול להחס דבור ויסביר את הרש ולא יסתרום על הרעה טוב וטוב רע כל סקו שאין אמים ומחשבו יסביר כל סקו רצוי נהפושית כמעבד הנשמע מין זי יסחזיק אבנו מבין ולא בשורם לסומך בסגוזת עומד בנסוין של הר אחר כלול הדמין סעיקה נסיון נסהם באמונה רק נהיית נסעל סוף לא מה אני עושה יסקו מטעס אך הידירן שאצלהם זה של אין גבקן שיש בורך יום הווייי יש היציבו למס הנף של יש בורך עד בוא יש בורך מי לא ישמע מי לא יוי ולא יש בורך עומד גם זה נסוע לפעם המן אבל בעד אומד סק לא ישם לא ינח של לפי ערך אבל סק אין דוי חן כיש ישראל למה אפילו כל דהי כמה שאין זוכר אומר לעצמי שיש בחס עצמי אביר ואולי יודעיה שדיבי השם מזבור בבד הוי השם אלו אני אומר אין שתוכה גדילה אמא תזגמה ועושה דזח וכן לא יהיסקה בתו ישני הניסיון זכור לערב ועבוז ודגם צטוי לך לא הסכו מחוי יש זה אליכם וגם צטוי לך נועה כוח מס הגיד לעמיק התוי לא ילממדס ונועה יש בכל דבר וחדוד המתיים יש לכל הזמן את הניסיון הזה אלו
עד ההסתכלי זו הסבניס ומה הסיכות זו התואר למידוי סביב הסבור הנגבו סבוי למשהו בכוח מיליון ולוס תואר מתאום את התואר כל הגליאס הם חסודים, הק למו כמי החלון ושויש כאילו מציין הפוש ומנוס הפשיט הגדול וחזוקו ברגע, חרץ עדיין קשה ברגע שאדם נותן את הגדן שהוא לא מבין ולא מסיק ליף תסור דבר שם טוב, המתוקס דינן בשולשו מסמטקין כל הגביעס בחסודם שבמין זו שהוא שומע שזה, שהוא לא מבין לא מסיק נויקן עד התאום, התאום העומק של הגביעס משלב כל המידס ליחד לאחד ואז משום מסבור ונשמע מנוסי הסבור החזוק בקימת העזה שתה כמיני ואח כך מייבן דבורה מסבור בסגלס הוא לא יכול להגיע להבונר כי זה דבר עומק רק אחרי שאתה מתבטל המשל לזה זה כמו גרעין, גרעין נרכב ברגע שזה נרכב יכול לגדול חדש אם הוא נרכב לגמרי לא יכול לגדול שום דבר אם הוא נשאר, לא יכול לך שום דבר. צריך לרכב בכזה צורה שנשאר אפס החיס, שזה האמונה, אז אתה יכול לקבל חיס חדש. אותו דבר, אדם במעברים שלו. אם הוא נשבע לגמרי, הוא לא יכול לקבל חדש. אם הוא לא נשבע, די צריכים את יש בתפקיוס, כן, עברת שבקים את הלב. זאת אומרת, דהדה מיני, לא כנעוז ואקסם, אה, גדעם. אחר כך, מה אם נדעו ויסבור בסגל שאין הם מפרוך כמו שעש והשם סבור מעבור מנביני שום נשרשה וכל הפרוך הסמי למסבור עם כל אוילים עד אוילים השוב השיר של הקודש היום וזה פסיך הסב יצחק נחל שוב בכל הרוח שעס בשמי ולשם ניקטי ושכינה ונסעס כזוכר פרש בכל עמוק של מסיעה כמו שעים יצחק ניקטי וזוכר נגיד וסולם עובר לך ברכתיך וברוך ובשפוע הגש מי למסבור השיץ כאילו שנעבור עם זו וחס עצמו, מה זה זו וחס עצמו? נסוען המינה, שזה יותר גרוע מה ממו וסזריך, לסגור את הכל ולהמשיך ללכת אפילו שזה לך נגד כל היסוד של כל העמידה שתרדף נורגי וייטר, כן יש לך, כן יש גי צד החסנו, זו כן גי צד החסנו, זה שוב אלה לבשם, בסגל לסעבון, אז קצור סדוך המסבור. זו סטריסט, שם אפשר לא יכול ולא מסוגל, לא יוצא, לא זו סטריסט, לא תסתם ממשלה.